יאללה, מה אתה אומר? אולי אני באמת כאילו... קודם כל, אולי אני אשנה גישה, אולי אני אולי באמת אנסה לשנות גישה. אנסה לחשוב אחרת. אנחנו עצרנו בזה שהבנתי שאתה עוד לא סגור על הדרך. כן. הדרך... היא מצד אחד אומרת לי X, מצד שני אני רואה גם את הצד השני. אומרת לך X? נניח. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה שאני תופס. אוקיי, אוקיי. אני אגיד מה הדרך אומרת, מה שאני מבין מה הדרך. חפש את המחויב. אין דוגמה. חפש את המחויב זה אחד מהם. כאילו, לחפש את המחויב, זה בעצם תראה את ההשתלשלות עד המחויב. זה לא חפש את המחויב, מחויב כלום. אבל תראה את המהלך. נגיד שהעבירו את הספינה ממקום למקום, מה המחויב? המחויב היה הסלעים, המקום שבים היה אפשרי, אבל זה שזה יהיה רחוק מהמקום המקומי, זה יותר מחויב, וזה שהספינה תלך פעם ביום, זה מחויב ברמה, יש דרגות של מחויב, יש... אתה יכול לקחת את התהליך ולפרק אותו ל-100 תתי תהליכים, עכשיו תרגו לי אותם מחויב לאפשרי. דוגמה, נגיד כתרגיל. לשמחתך יש הרבה תרגילים. אתה נגיד לוקח נגיד את התהליך הזה, נגיד לדוגמה, נגיד איך, נגיד אתה אומר, בוא נקרא, נגיד לדוגמה, נגיד, איך בונים קונסטרוקציה, לא יודע מה סתם, איך מייצרים עט, בסדר? אתה לוקח את התהליך, עכשיו אתה אומר, אוקיי, מה הבנתי? אתה רושם, בוא נפרק את זה לתתי תהליכים. עכשיו בוא נראה, בוא נדרג את זה, מה הכי מחויב, מה הכי אפשרי. אתה עושה פשוט, אתה עושה תרגיל. עכשיו אתה עושה תרגילים, תרגילי פיתוח חשיבה. מה שזה ייתן לך, שאחר כך אתה תראה בעין את המחויב המחויב האמיתי. אז אתה תראה איך מהמחויב הגענו לאפשרי. לדוגמה. אני עושה את זה, אולי אני לא עושה את זה מספיק. אתה עושה את זה בצורה מסודרת. לוקח דף עד ורושם, לוקח תהליך, רושם אותו, מחלק אותו ל-100 חלקים, ורושם, עכשיו בוא ננסה לדרג אותם מה הכי מחויב, ולפי גרופים, יכול להיות שיש דברים שהם מחויבים באותה מידה. זה מחויב, זה הכי מחויב. אלה, זה פחות מחויב, פחות מחויב. אחר כך יש פה 3 שמחויבים באותו מידה, אחר כך פחות מחויב, פחות מחויב, אחר כך עוד 8 מחויבים באותו מידה, אחר כך 10 שהם פחות מחויב וזהו. אתה עושה את זה ככה ברמה כזאת? אני אעשה משהו, אני ככה זה תהליך ואני אעשה את זה בצורה מסודרת, עם דף, מסודר וזה ונראה מה... עכשיו, מה לגבי נושא של התבוננות במה שקורה סביבך? זה גם חלק מהעניין, להיות יותר מחובר, להקשיב יותר לאנשים. אני פתאום מוצא את עצמי לא מקשיב לאנשים, פתאום מוצא את עצמי כאילו... לא מעניינים אותי. כי אתה מקשיב לנושאים אחרים. כן. אוקיי, אני מבין את זה. מבין את זה. גם אני הייתי בסרט כזה, אבל הסרט הזה לדוגמה לא מחויב. לפחות לא כרגע. כרגע זה לא מחויב. כשאתה אומר לפחות לא כרגע, אני אומר את זה למה אמרת שם. כי הנה, אתה יודע, אולי בעתיד באמת אתה צריך ריכוז במשהו שמחוץ למה שנמצא פה. אתה עוד לא מיצית את מה שיש לך פה, אתה מבין? אתה כאילו, תראה, יכול להיות יבוא יום שבו אתה כבר לא תראה שום דבר חוץ מאשר את מה שיש מאחורי התהליכים, נגיד. אבל אתה בעצם מנסה להבין משהו שיש אחרי, לפני שהבנת מה שיש לפני. תראה, בוא נגיד לדוגמה, נגיד שאתה לוקח משחק מחשב. אוקיי, נגיד משחק מחשב, ואתה לוקח 10 משחקי חשיבה. עוד פעם, אתה לוקח 10 משחקי חשיבה. עכשיו, ההיגיון אומר שלכל משחק חשיבה יש את הפואנטה שלו. עכשיו, ההיגיון אומר גם כן שחלק ממשחקי החשיבה, זה, בעצם זה תהיה אותה פואנטה שהיא מלובשת ב... בצורה אחרת של משחק. החליפו את התפאורה, יצרו לך משחק, אבל בעצם זה אותו קונץ, כמו המשחק השני. אוקיי? מה שחליתי לדוגמה,
אוקיי, אבל אף על פי כן, אבל אף על פי כן, אבל אף על פי כן, יש משחקי חשיבה שלו, כל משחק חשיבה יש את החשיבה שלו. שזה בעצם דרכי חשיבה, זה בעצם זוויות, הסתכלות, זה בעצם כמו סוג של קאטות. יש טכניקה כזאת, זה כמו נגיד שאתה לומד שפות. נגיד, אתה רוצה לדעת, נגיד שאתה רוצה לדעת לדבר את כל השפות בעולם. את כל השפות בעולם. בוא נגיד שאתה רוצה דמונות לחימה, לדעת את כל המונות לחימה האפשרויות. אז נגיד שמישהו יושב וממציא משחק מחשב, וזה משחק מחשב עם איזה סטרטגיה או משהו שלא חשבת, אומר, וואלה, מה הטכניקה? איך פותרים את זה? יש פה איזה משהו, איזה משהו שזה. כשאתה אומר את זה, אתה אומר לי בראש. אז זה בעצם סוג של טכניקה, זה סוג של אסטרטגיה, זה סוג של שיטת חשיבה, יש בזה מאחורה משהו. שהיא חלק מהכולל. כשאתה אומר לי את זה, עכשיו פתאום אמר לי הסימון, אני לא יודע, יכול להיות כאילו... הבנתי פתאום משהו בעבר שלי, איך הגעתי למצב של חיפוש. נראה לי ככה. לא יודע, זה מחויב, אבל זה פתאום קפץ לי. כשאני אחפש את הרכי, זה משהו שאני כן עושה את זה בצורה די טבעית בחיים שלי. גם שבמתמטיקה, בפיזיקה, במתמטיקה חימה, וכל מיני דברים. כל פעם אני אחפש את הרעיון, כי אין לי זיכרון, הזיכרון שלי לא היה... אוקיי. אין זיכרון, מה אפשר? צריך להבין. צריך להבין, אם נבין, אז נוכל לפזר את זה, לשחק עם זה עכשיו. אוקיי, אוקיי. וזה משהו שבאמת עשיתי, ויכול להיות שזה באמת מה שמשך אותי, כי לדוגמה, פעם שיחקתי במשחקי אסטרטגיה, וזה מאוד עניין אותי, מאוד, כאילו, זה, ראיתי, זה יופי, איזשהו שלב שיחקתי עוד משחקי אסטרטגיה, הבנתי שכולם על אותו בסיס. אתה כאילו לקחת, נכון, לספר לך סיפורים, פעם קראת לזה שחורים, פעם קראת לזה לבנים, פעם זה היה אירופאים, עכשיו זה היפנים, ואתה רוצה להקים כמו סרטי, כמו סרטי אקשן לצורך העניין. כן. זה כמעט תמיד אותו דבר. רק החליפו את הפרצופים. ואז פשוט לא חוויתי התחדשות. לא, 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 נכון. זה לדוגמה, נגיד, אין התחדשות, אז לא, הבנו. למרות שאף על פי כן, אתה עדיין צריך לראות איפה זה בתוכך. לא, אני מדבר כאילו, אז... כן, גם אז איפה זה בתוכי. לא עושה לי זה. או, תכריח את עצמך למצוא הבדלים ותנסה למצוא עליהם משמעות. אתה חייב למצוא הבדלים. תראה, מה ההוכחה שלהגיד שזה, שכל סרט, ששני סרטי אקשן שהם אותו דבר, מה ההוכחה שזה שקר? כי אם היו אותו דבר, איך יכול להיות שיש אנשים שראו גם את זה וגם את זה? נגיד שבן אדם נגיד ראה את הסרט, תן שם של סרט. נקמת הדרקון 2. נגיד, צעקה אחד. עכשיו, נגיד שאני אבוא לאותו בן אדם ואגיד לו, אתה רוצה לראות את סרט צעקה אחת עוד פעם? מגיד לי, כן. אוקיי, ראה את הסרט צעקה אחת פעמיים. נגיד, אתה רוצה לראות את הסרט צעקה אחת עוד פעם? מגיד לי, לא. אוקיי. עכשיו אני אגיד לו, יש לי משלך סרט חדש, קוראים לו צעקה 2. אתה רוצה לראות אותו? הוא יגיד לי כן. ראה אותו פעם ראשונה, אני אגיד לו, אתה רוצה לראות את צעקה 2 פעם שנייה? הוא יגיד לי כן. אם הוא אומר שהוא רוצה לראות את צעקה 2 פעם שנייה, וצעקה 1 הוא לא רוצה לראות פעם שלישית, זה אומר שהוא חושב שצעקה 1 וצעקה 2 שני סרטים אחרים. בחוויה שלו, אוקיי. אבל לכאורה איך זה יכול להיות? הרי זה אותו עלילה, אותו סיפור. הוא מרגיש שיש שוני בכל זאת. אז אתה צריך למצוא את השוני ולהסביר מה השוני ולמה זה שוני ואיך זה משפיע על החווה של הצופה. מה אמרנו לפני שתי דקות? שנגיד סרטי אקשן לדוגמה הם אותו דבר. אז אין הוא בסדר, אז זה בסדר. פעם הרעים זה הסינים, פעם הרעים זה היפנים, פעם הרעים זה רגע. אבל אם זה באמת אין אותו דבר, אז איך יכול להיות שיש אנשים שאת אותו סרט הם לא רוצים לראות עוד פעם, אבל את הסרט השני שהם רוצים לראות עוד פעם, איך יכול להיות? זאת אומרת שהם חווים את זה אחרת. זאת אומרת שהתווי פנים של הסיני או של היפני או זה שידרו להם משהו אחר. זאת אומרת שכל, זאת אומרת שאפילו אם, אתה מבין מה אני אמרתי לומר עכשיו, שאין דבר, שאתה אמרת כן, תראה, זה כבר הבנתי שכל המשחקי האסטרטגיה אותו דבר. אבל אם זה אותו דבר, אז איך יכול להיות שיש אנשים שאומרים, תראה, אני לא רוצה את המשחק הזה, אני רוצה את המשחק הזה. אבל זה אותו דבר. זאת אומרת שהוא חושב שזה לא אותו דבר. אז אתה לא, אז אתה עוד לא הבנת. נכון, כי זה לא רק אותו דבר. יפה, אז אתה צריך למצוא במה זה לא אותו דבר, ולמה זה לא אותו דבר, ומה מייחד כל משחק, ומה כל משחק מבפני עצמו. אתה הבנת את מה שאמרתי לך עכשיו? כן. אתה ניסית למשוך לאחדות, ואני משל לך לנפרדות, לא נכון, זה לא אותו דבר. תתחיל למצוא משמעויות.
מה הבנת ממה שדיברנו עכשיו? תן סיכום. כמו שדיברנו גם פעם שעברה, זה די... זה פשוט צריך להפעיל... כאילו להסתכל על שורש של הדברים של כל מה שאמרנו. שורה התחתונה זה להפעיל... איזה פואנט אתה מוציא מפה? להפעיל יותר את השכל, יותר הדברים, אבל אני אקח יותר את העניין הזה של לצאת מעצמי. הכוונה... לצאת מהצורה הקיימת, מהאסטרטגיה הקיימת. כן, כאילו... אני אשנה גישה, אני אעשה לשנות גישה. לא יודע, אני אעשה לשנות גישה, לא יודע איך, אבל אני הולך לחשוב... הנה, עוד פעם לצד. מה זה לא יודע איך? לא, אני לא יודע איך, הכוונה... יושבים מנתחים, מה הגישה הקיימת? ומתחילים למצוא את ההבדלים, ומתחילים לומרים, טוב, אולי נשנה קצת פה. לפי, לא, אבל אני גם אונליין, לפעמים גם אונליין. לבדוק, תקשיב, לשנות גישה פירושו, למצוא את המחויבים של דרך הפעולה הקיימת, ולהפוך אותם לאפשריים. זה בעצם נקרא לשנות גישה. נכון. אתה אומר, אוקיי, מה חוזר על עצמו באופן מחויב בהתנהגות שלי? נכון. איך אני יכול לעשות בזווית חדשה? בצורת חשיבה. נכון. לא פעולה, פעולה תעשה אותו דבר. אוקיי, בזווית חשיבה, איך אני יכול להתחיל לחשוב אחרת על דברים? נגיד, לדוגמה, עד היום, כל פעם שאני יודע, חשבתי בצורה כזאת וכזאת. בוא ננסה לחשוב אחרת. נכון. או גם אחרת, או פעם ככה, פעם ככה. אתה מבין? כן. בזוויות חשיבה. מה אתה אומר? תחשוב שסיימנו? עכשיו תגיד לי את מה שאתה אומר של אחרי. מה? תחשוב שסיימנו את השיחה. עכשיו תגיד לי, עכשיו אם היינו מסיימים, אז אם אומרים לך, טוב, מה אתה אומר? איך היה? אז תגיד עכשיו את מה שזה... הבנתי אותך. יש איזה משהו שלדוגמה, כאילו, הזדהיתי עם... אני זוכר שהזדהיתי אתמול עם בועד שרדית בו, או שחשבתי שרדית בו. זה היה נראה כאילו. אוקיי, אוקיי. למרות שקצת סיימן, זה היה נראה. בכל אופן, הוא היה נראה כאילו... תכף, זה גם לא בהכרח בשבילו, זה היה מי ששומע גם כן. לא, כן, לא בעניין של... אני צריך לתרגל את זה על מישהו. העניין הוא שבן אדם, אני הזדהיתי איתו, למה? כי מההיבט הזה שכאילו, אני יודע שאני מאוד מתאמץ, אני מאוד מתאמץ יחסית למה שאני מכיר את עצמי בכלל. לא, יחסית לא. אני משקיע בדבר הזה יותר ממה שחשבתי שאני אשקיע במשהו אי פעם. ועדיין זה לא מספיק. זה חלק מהעניין שכאילו... מאיפה... זה נכון, אבל הוא... פלצן, למה? כי הוא, אין בעיה, אבל מה שהוא מבקש, הוא אומר, תראה, אבל יש לי, אני בא אליך עם מזוודה של 100 מיליון דולר. כן, אבל אתה רוצה לקנות נכס שעולה 100 מיליארד דולר. הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אתה יודע כמה עבדתי בשביל להשיג את 100 מיליון דולר האלה? אומר לו, סבבה, אבל אתה יודע כמה עולה מה שאתה רוצה לקנות, אז מה אם עבדת 100 מיליון דולר? אבל זה לא מספיק כסף, אתה צריך להביא כמה שעבדת, אתה לא עבוד עוד יותר. כאילו, אם הוא היה בא באיזה משהו פשוט, בסדר, אבל הוא בא לי, תראה, אני רוצה איזה... מה נסגר איתך? מה אתה חושב? אתה חושב שאתה ראוי? אתה לא ראוי עדיין. זה קטע יפה ששמתי לב עכשיו. נו. כאילו, הרגשתי שהייאוש, בגלל שהמטרה נראית כל כך רחוקה, אז יש הייאוש יותר חזק בחוויה המסוימת. באמת מסוים, כי וואלה... הנה, אבל זה גם כן שקר, להגיד כל כך רחוקה זה שקר. לא, כי זה נראה כאילו... המילה כל כך. היא שקר. איפה אתה יודע שזה כל כך? אולי זה עוד צעד וחצי וסיימנו. לא יודע, זה נראה ככה. אז זה שקר. אני מסכים איתך. אז המחשבה עצמה שאומרת, אני חושב שזה... אני לא, אבל אתה צודק. לא, אני אגיד לך למה, כי כשאני מדבר איתך, זה מה שמרגיש לי בחוויה, כאילו, יש... וואי, הגענו לחגורה לבנה שני פסים. מה נסגר? כאילו, אני כבר... אבל מצד שני, גם כן דוגמה, אתה בהתאם. נכון להיום, יש לך מבחינת, אם נגיד, אתה אומר, טוב, סיימתי, אתה יכול לעשות לך לחסל חצי מדינה. באנלוגיה לחגורה לבנה.
אתה יכול עכשיו לפתוח בית ספר למודעות. לא, זה לא. אני מסביר לך, יש לך את היכולות, יש לך יכולת ניתוח, יכולת הבנה, יש לך מלא כבר, יש לך מלא מתנות. ואתה אמרת, אתה רוצה אלוהים, לא? בסדר? לא משנה, לא פואנטה של האלוהים, הפואנטה של עד הסוף. אמרת עד הסוף. עד הסוף, תיתן לך עד הסוף. זה הקצבה. אם אתה אומר, תראה, אני לא צריך עד הסוף. בסדר, אוקיי, אז הנה יש לך. אבל אני רוצה עד הסוף, תאמץ עד הסוף. כאילו זה לא משנה כמה התאמצת, זה משנה... שזה 100%. לא, משנה ביחס למה שאתה רוצה. לא על ה-100%. לא על ה-100%. כמה שאתה רוצה, מה אתה רוצה להשיג בתמורה? אני לא יודע בדיוק מה זה. תראה איזה יופי בדבר. זה כמו להגיד משחק מונופול, לדוגמה. שבן אדם יש לו הרבה מאוד כסף במונופול. אבל אומרים לו, תקשיב, אתה אין לך מספיק כסף לקנות את המקום הזה וזה, כי הוא שווה יותר מכל הכסף שיש לך, מכל המגרשים של המונופול ביחד. לדוגמה. עכשיו, זה נגיד השתקפות של תהליכים. בוא נגיד אתמול, תראית מה שמתי בקבוצה, נגיד לדוגמה ששעון רגיל עולה 5 שקלים, אבל שעון שמדייק באלפית השנייה עולה 1.2 מיליון שקל. כן, אני לא בטוח שזה המחויב, הוא לא הדיוק שלו. זה לא בגלל הדיוק שלו. לא משנה. ואני אגיד לך משהו, בעיקרון בשביל הדיוק שלו, לא ראיתי, גם אם ציפו אותו ביהלומים, זה רק בשביל הנוי, כדי שלא תוכל שאתה מפגר לגמרי. אבל הייחודיות שלו זה בזה שהוא 1.2, בזה שהוא מדויק באלפית השנייה. ואם אתה רוצה שעון שהוא תמיד אומר לך בדיוק מה השעה, עכשיו אתה צריך לסת, כאילו, לא שהוא מדויק באלפית השנייה, שהוא אומר לך בדיוק את השעה. שהוא תמיד, שהוא השעון המקורי, שכל השעונים מסתנכרנים אליו. תבין? אז אתה לא תראה כמה זה עולה. תראה, יש אין סוף דברים בעולם מעניינים, אין סוף דברים מעניינים, אין סוף דברים. צד שני, גם אתה חושב שום דבר לא מעניין, אוקיי? אבל אם אנחנו ברובריקת המעניין, יש פה אין סוף דברים מעניינים. כל תהליך פותח לך צוהר לאין סוף מהלכים אחרים. אני כשאני מתחיל לכתוב מאמר, בדרך כלל אני מסיים אותו כשאני מתעייף, לא כשאין לי מה לכתוב. כי אם הייתי, נגיד, באותה רמת מוטיבציה של התחלת המאמר בסוף המאמר, אני יכול לעשות למשוך את ה... לפתח, להיכנס לדיטלס של הדיטלס של הדיטלס של הדיטלס של הדיטלס. ועליו לכתוב על כל מילה במשפט, לכתוב לך עכשיו עוד עמוד. עד שבסוף תגיע לדד, יש הבדל בין יש להם ואין הבדל בין יש להם. זה הסוף. כאילו זה פתאום נפתח לך עוד דלת ועוד דלת ועוד זווית ועוד פירוש ועוד דבט ועוד כיוון ועוד זה ועוד זה ועוד זה, יש מלא עניינים. מה אתה אומר? אני רואה מולי עוד עבודה. שמצד אחד אין לי כוח לעשות אותה. מצד שני אני ברמה לעשות. רגע, אבל שיקרת בשניהם. למרות שבאחד שיקרת יותר, באחד שיקרת פחות. מה שיקרת יותר, מה שיקרת פחות? אמרת שני משפטים עכשיו. כן, אני צריך להגיד מה אמרת? לא, לא. בוא נניח שתוסיף, עזוב, הוספת אותה, אני חושב, עדיין באחד שיקרת יותר, אבל מה אמרת? אמרת שני משפטים, מה אמרת? מצד אחד. מצד אחד אני רואה הרבה עבודה וזה... לא. אמרת, אני רואה הרבה עבודה, ו... אין לי כוח לזה. מצד אחד אין לי כוח, ומצד שני... קודם כל, הייתי צריך להגיד, אני כרגע, אני מרגיש... ומצד שני... אין לי כוחות לזה. לא, בוא נגיד שלשני המשפטים היית מוסיף את הכרגע, אני חושב ש... אוקיי. אף על פי כן. אחד אמרת, מצד אחד אין לי כוח, מצד שני... אני מרגיש שאין לי ברמה. בוא נגיד, מצד אחד אני מרגיש שאין לי כוח, מצד שני מרגיש שאין לי ברמה, איזה משפט יותר מוכל ואיזה משפט יותר אפשרי? שניהם שקר, אבל יש שקר יותר גדול. שאמרת אין לי כוח, זאת האמת? אמרת אין לי כוח.
לא, כרגע אני חווה... גם על הכרגע, אין לך כוח, אתה חווה אין כוח. לא, יש לי כוח. גם אם אני אגיד יש לי כוח, גם זה לא מספיק. לא משנה, אתה לא אמרת אין לי מספיק כוח, אין לי חשק, אמרת אין לי כוח. כתיאור עובדתי. אין לי כרגע כוח. פחות כוח, יש לי פחות כוח. תגיד, אני לא רואה שיש לי מספיק כוח ביחס הדרך שאני חושב שצריך ללכת. כן. אבל לא אמרת את זה, אמרת אין לי כוח. נכון, לא מספיק דיאל. אבל אחר כך אמרת משהו יותר מזה גרוע, מה אמרת? אין לי ברירה. אין לי ברירה, זה נשמע הרבה יותר מחויב מאשר אין לי כוח, נכון? יפה. וגם אין לי ברירה הוא לא נכון. אני חווה שאין לי ברירה. לא, ברור, אבל למה אין לך ברירה? לא, בסדר, עזוב, תוסיף לשניהם את אני חווה. עזוב, תוסיף את אני חווה. ברמה רעיונית, להגיד אין לי ברירה, למה אין לך ברירה? אולי יש לך ברירה, נשאר במצב הקיים. אני לא רוצה, אבל... בסדר, אבל אתה לא אמרת אני לא רוצה. אתה אמרת אין לי ברירה. בסדר, אין לי ברירה, כמובן. אתה אמרת אין לי ברירה. לא מעניין, אמרת אין לי ברירה. צודק, הבנתי. אמרת אין לי ברירה. יש לך ברירה. לא אמרת אין לי ברירה. יש לך ברירה. זה לא מחויב, זה אפשרי. אבל אפילו תשים לב, שלהגיד אין לי כוח, זה לחייב את האפשרי. להגיד אין לי ברירה זה לחייב את האפשרי, ואין לי ברירה הוא לחייב את האפשרי יותר גרוע מה אין לי כוח. כי אין לי כוח זה פחות עוצמתי ברמת המחויבות שלו מאשר אין לי ברירה. אין לי ברירה זה כאילו הרבה יותר מוגבל מאשר אין לי כוח. זאת אומרת, אני סתם נותן לך דוגמה, לקחת לשני משפטים, מעניין מתי בסוף תבין. זה מעניין. וואלה, הבנתי פעם אחת, כאילו פזור כל כך סימון. אני מבין מה שאתה אומר. אז אתה מבין מה אני מסביר לך בכלל? מבין. מה אני מבין? קודם כל אני מבין... אני לוקח שני משפטים, ששניהם לכאורה דומים, זה הפכת אפשרי למחויב, זה הפכת אפשרי למחויב, לא. אבל המשפט שאומר אין לי כוח, נכון שהוא הופך אפשרי למחויב, נכון שהוא מקצין. נכון. אבל אין לי ברירה, הוא הרבה יותר מקצין מה אין לי כוח. למה זה באמת אין לי כוח? אני כאילו רוצה לבוא לך... שניהם שוללים, שניהם מכלילים. כן. אבל להגיד אין לי כוח, זה פחות חזק עוצמתית מאשר אין לי ברירה. כי אין לי ברירה, ולמה לדוגמה? אין לי ברירה זה אולי יחסך. למה באמת? מה השכל שבדבר? למה להגיד אין לי ברירה זה יותר גרוע מאין לי כוח? יש בזה שכל. אני אגיד לך. אחריות. מה ההבדל בין ברירה לכוח? ברירה כופים עליך, כוח זה... אוקיי, אני חושב חשיבה אחרת. מה המהות של הדבר? מה זה ברירה ומה זה כוח? אתה יכול להגיד, זה שייך לקבוצה כזאת וזה שייך לקבוצה אחרת. אוקיי, זה ברירה, אז יש את בחירה. כוח, זה... אני אתן לך את התשובה. אין לי ברירה, אז אין לי אפשרות. אפילו ברמת הפוטנציאל. מה לי בחירה לא בחירה? אין לי ברירה פירושו, אין לי אפשרות אפילו ברמת הפוטנציאל. אין לי כוח, זה... אין לי כוח. אוקיי. ואולי יהיה לי כוח. אין לי ברירה, זה אין לי אפשרות. אין לי אפשרות, זה הרבה יותר גרוע מאין לי כוח. כי אין לי כוח, זה אין לי משהו בכוח. יש בכוח ובפועל. בכוח, אין לי כוח. סליחה, בפועל אין לי כוח. אבל בכוח, ברמת הפוטנציאל, אולי יש לי כוח. ואולי נמצא אותו. אבל זאת אומרת, אין לי ברירה, זה כאילו ברמת הפוטנציאל, אין לי אפילו את הפוטנציאל בכלל. שאומרים, אין לי ברירה, זה הרבה יותר גרוע מאשר אין לי כוח. יותר מחייב. טוב, אז הנה דוגמה, סתם, לקחנו שני משפטים, שנראים לך אותו דבר, אין לי ברירה, אין לי כוח. לא, אבל יש הבדל ביניהם, כי ברירה זה מלשון אופציה, כאילו אין לי את האופציה. זאת אומרת, אתה פסלת את האופציה, ואין לי כוח, אתה פסלת את ה... אני שוקט, זה אחד הדברים שאני אומר לעצמי לפעמים, חלק מהם. להגיד את הדברים, כי לפעמים בא לך פשוט לבטא את הדברים מלבך. אף אחד לא אמר לך לא לבטא את הדברים מלבך. רק תהיה מודרק, תבין מה אמרת. בסדר, אני לא אמרתי לך אל תדבר, אתה יכול גם לשקר מה שאתה רוצה. רק תבין מה אמרת, תבין מה ההבדל בין אין לי ברירה ואין לי כוח. מה ההבדל כשראש הממשלה אומר אין לנו ברירה אלא זה, לבין אנחנו זה וזה. מה ההבדל? מה ההבדל? תיקח את המשפט של ראש הממשלה, תשמיט ממנו את המילה, תיקח את כל המילים ותשמיט. מה תהיה משמעות המשפט בהשמטת המילים? תיקח 10 משפטים של נאום, תשמיט את אחד מהמשפטים באמצע, איך משמעות הנאום תשתנה? אתה מתחיל להבין מה קורה פה, אתה בסוף תראה מול עיניך את האחד ואת ההשתלשלויות שלו.
אני נותן לך תרגילים ספציפיים. לא, לא, הבנתי. תן לך דוגמאות לתרגילים. כשאתה אומר לי את האחד, אני אומר, מה נאמור? אתה בסוף תראה את הכלום. אתה בסוף תראה כלום, וממנו את כל המהלך. אתה בסוף תראה את הדבר המשפיע ביותר. מה זה לראות את הכלום? אה, אכפת לך. אוקיי. אתה בכל מקרה נתן לך דוגמה. אתה נגיד לוקח דוגמה. אתה לוקח עיתון, פותח, ולוקח קטע וקורא אותו, ואז אחרי שקראת אותו, עכשיו אתה מוריד פסקה. Okay. בוא נגיד שאתה קורא אותו, תקרא אותו, ודלג על פסקה ותמשיך לקרוא אותו, תראה מה הבנת, עכשיו תקרא את הפסקה ותראה מה הבנת חדש. זאת אומרת, רגע, כי מה, סתם פה? בוא נבין מה הפסקה הזאת שדלגתי אליה, ועכשיו אני אקרא אותה, מה היא גרמה לי לתפוס אחרת את מה שקראתי לפני ואת מה שקראתי אחרי. לא רק איך היא השפיעה על מה שקראתי אחריה, אלא גם איך היא השפיעה על ההבנה של מה שקראתי לפניה. לדוגמה. סתם, תלך לדוגמה. בוא נגיד, אתה לוקח פסקה אחת בעיתון, אתה נגיד מוריד משפט, אתה קורא אותה, אתה אומר, אוקיי, הבנתי. בוא נוריד משפט, בוא נראה מה משהו, בוא נוריד מילה. נגיד, אתה מוריד מילה מהמילה. תוריד מילה, תבחר, מילה, זאת המילה, סתם, תתחיל לעבור מילה מילה. תוריד מילה, איך, מה משמעות המשפט עכשיו, מה משמעות, איך זה השפיע על החוויה שלי? ואז אתה מגיע לרמת מודעות שכל מילה יש לה משמעות עבורך. אתה רואה את ההשתלשלות, שאתה רואה איך היא, מה היא, איך היא משפיעה עליך. אתה מוכן לעשות את זה, את הדברים האלה? אני אעשה אותם. אני עושה אותם, רק לא עדיין ברמה כנראה מספיק גבוהה. אתה עושה אותם? כן. באופן מודע? כן. באמת? כן. מה? מתי? אני רואה, אני שומע מישהו, אני רואה מישהו, אני שואל את עצמי למה הוא עושה את מה שהוא עושה. הנה, אתה עוד פעם, זה לא, זה חיצוני. פסקה בעיתון, להוריד מילה. מה זה לשאול למה הוא עושה? למה הוא עושה זה כללי מדי? אתה עצמך תיקח את הפסקה, תוריד את המילה ותראה איך זה השפיע המילה. ברמה של מילה, מה המילה הזאת השפיע על הזה? אני גם עושה את זה. גם עושה את זה, אבל אני עושה את זה יותר. טוב, הבנו.